התמונות היום נערכו, וכנראה בזמן העברת התמונות לקח כל כך בזמן להעביר תמונות מרפיח לטלוויזיה המצרית, לאז לערוך אותם ולהוציא אותם, וזה ערוץ אחד המצרי. אז תאר לך כמה זמן כבר זה היה הדבר הזה, ישב אצל המצרים, והנה זה קרה, הם שידרו את זה כבדרך אגב. אגב, זה ערוך על ידי הטלוויזיה המצרית, תראה איזה עריכה ככה מהירה וזריזה, וככה זה יצא, אלו התמונות הראשונות ככה יצאו. במהירות האפשרית. רב אלוף במילואים אמנון שחר, כן. יש פה מצרים קצת אחרת, זה שטח ריבוני מצרי, מה שאנחנו רואים. כן. זה הטרמינל המצרי במעבר רפיח. החמאס מתנהג שם כבית.